באיחור של שעתיים. התקלחתי, סיימתי לצלם שיעור לקהילה, סופר מעניין שעולה רק בקהילה, ואני מרגישה שהג'טלג מתחיל לזחול ולזחול ולזחול. ויש לי היום בערב את ההקרנה של הסרט של 7 באוקטובר של דני איי. השעה כבר צהריים, נראה לי שאני שמה ראש לישון. תחזקו לי אצבעות שאני אתעורר בזמן. רציתי סתם לעשות ככה, תיזהרי לך. זוז, יאללה, איך לא, אתה מאחר, לא? בואי, יאללה, לאוטו, אני באה, תן לי להתלבש. תחזור על תראי את הגל, תפי אותו תוך כדי. נו, מתרגש? כן, כן, מתרגש מאוד. איזה שבוע יש לנו, וואי וואי וואי. וואו. יאללה, בהצלחה. תודה, אלוף. תודה, מאמי, תודה. No pictures, please, no picture. Welcome to the Los Angeles screening of 12,000 October. Okay. Answer her. Okay. Is your mom? Now you understand what I said, right? So it was like, we shot it last year in Israel. We closed down this one kibbutz because we understood that I need all the time in the world to shoot. ומי זה פה, חמוד? כן, אז לי טובה, נכון? איך בלי? מבסוט? I love you. יאללה, אני נורא. לילה טוב.